שהוא שוכב שם, שמונה אחוזים לבן הזאת. לא רואה אותו. הוא זה ממש רחוק. ממש בסימן שלי, הוא קצת זז. אז היה מטוס צנחנים או דרופ? יש דרופ, נכון. 190. מה זה? אוקיי, מישהו רץ פה? רכב, רכב פה. רכב עליי, רכב עליי. שניים מורדתי, עוד אחד. עוד אחד. לא, לא, משמאל, משמאל. נו, נו, פה, פה, עליי. וואי, וואי, וואי. הורדתם? כן. כן, עשן, עשן. לא צריך עשן, תראו אותי. זה הקצה של העיגול, לא צריך עשן. מגיעים אבל...